Aizu. Nice to meet you. רעייתי האהובה, ילדים ונכדים יקרים, בני משפחה, ידידים נכבדים, אחרונה חביבה, כלת הבת מצווה שלי, היקרה, ערב טוב ונעים. האמת, מסיבת בת מצווה זו הייתה צריכה להתקיים כלפני שנה. אולם כי ידוע לכולכם, לצערנו, קרה לנו אסון משפחתי עם גיל שיחיה. תודה להם, בחסדי השם זכינו לנס גדול, ואנו כולנו ביחד יכולים לחגוג את המסיבה. אני מנצל את ההזדמנות זו לברך את גיל, וברך בשם כולנו ברכת שהחיינו והקימנו והגיענו לזמן הזה. ומי שגמלך טוב הוא יגמלך כל טוב, אמן סלע. וכעת מספר מילים מפרשת השבוע. אנו מצווים בשנית במצוות עשה, זכור אשר עשה לך עמלק בדרך בצאתכם ממצרים. נוסף על עמלק הידוע מאז יציאת מצרים, קיים עמלק בכל דור ודור, אשר דואג בדרך שלו לטפל בעם ישראל. מי לא זוכר או שכח חלילה את עמלק בדורנו יימח שמו, אשר הביא את השואה עלינו, וקשה לחשוב או לתאר עמלק יותר חמור או שואה יותר גדולה.
ולכן עלינו כל זמן ובכל הזדמנות, אפילו במסיבה או שמחה כזו, עלינו לזכור ולהזכיר מה שנגרם לנו. וכאשר אנו מסתכלים מהצד, אנו רואים ומרגישים היקרים שלנו אינם. שלי יקרה, אני מברך אותך בשם כולנו בברכת מזל טוב, מאחל לך הרבה בריאות, אושר והצלחה בכל מעשך, אמן. ברכות מיוחדות ללאה ודניאל, לכם הרבה נחת, נשיקות לגיל וליאור. ברכות לסבתא, לטלי והילל, להילה החמודה ולנחמדים שנשארו כערבון בבית. מי ייתי ותזכו כולכם לעלות ארצה וליהנות ביחד איתנו. וכל האורחים, תודה רבה על בואכם. מי ייתי וניפגש רק בשמחות הדדיות, אמן. רפואה שלמה לשתי גיסות היקרות שלי, לברכה ולרבקה, אמן. ושוב ערב טוב ונעים, שנה טובה ומבורכת לכולכם. תודה רבה. אני מבקשת להודות להוריי היקרים על חינוכם הטוב והיפה. אני רוצה לקוות ולהבטיח ללכת בדרך זו. לאחיי הנחמדים, אני מבטיחה להיות נחמדה עליכם, ולסבתא וסבא המון נשיקות ותודה על הכל. לכולכם תודה על השתתפותכם בשמחי, ומי ייתן ותהיה לכולנו שנה טובה ומבורכת. תודה וערב טוב. משהו. או שאני אבוא לך את המכשיר וסליחה גם קצת יפה. לא מצלם, לא מצלמים. מצאו זה טוב, שישבו, שלא יסתובבו. שלום עולם. חיים. שלום עולם. אהלן. אנחנו נשואים כבר. בית כשר. כן. לא מצלם אותך. רוני, יש לי בקשה אליך. אני רוצה שבשי תרגיל. אתה מוכן? איך אתה לא דבר איתי. אני יכול, אבל אני לא יודע. אני לא יודע מה תקרא את הלשון את עצמו. תראה. קודם כל תגיד, רעייתך, שאנחנו לא צריכים להשאיר בה. זהו. זה היה צילום טוב. עליו, אתה תתפוס. תנציח את הגודל. בטח. ראשית בקוריאה, את מה